שלום, איך קוראים לך? הראל? הראל בת כמה את? 7:30, ואת אמיצה? רוצה שנציג לכל החברים משהו ממש מגניב? כן? אז חברים, שימו לב, אתם נשארים לשבת במקום כי ממש עכשיו. מותר לצלם פה? כן, טריק, למה? כי אני רואה הרבה אנשים שמצלמים. לא, טריק, מותר. אז תגיד להם שלא ישכחו לתייג אותנו. טריק. גילבי באינסטגרם, גילבי בפייסבוק, גילבי בטיקטוק, גילבי בקסטות, גילבי בדיסקים, גילבי על חולצות, גילבי על כובעים, גילבי על קינים. על מה? טוב, עוד מעט נרדים גם את טריק. הראל, את מוכנה? כן, אז את עומדת ישר, חיוך לכולם, כי הקסם מתחיל עכשיו. אני לא שמעתי מחיאות כפיים חזקות להראל. איזה כיף. הראל, מה נשמע? הכל בסדר? תקשיבי, את הילדה היחידה היום שעצמה את העיניים ולא בדיוק ראתה מה קורה לה. את רוצה שכל החברים שלנו פה יספרו לך מה קרה לך? מה קרה להראל? את ריחפת באוויר, את מאמינה? אם את לא מאמינה... איפה ראינו? הנה, אבא שם עם המצלמה, אבא צילם אותך בווידאו, ועוד מעט תוכלי לראות איך עשית את זה כל כך יפה. אבל חברים, היא הייתה אמיצה, ואני חושב שמגיעות להראל מחיאות כפיים חזקות. והראל, בגלל שהיית ממש מקסימה, את גם מקבלת את המגנט של גילבי וטריק למזכרת. חברים, תנו לה מחיאות כפיים חזקות! איזה יופי.